מציב יום. לאה בת זויה, הריון כאן קל ולידה קלה וטבעית בדרך הטבע נרולת, בכניסה מיידית לבית החדש בעזרת השם, ללא עיכובים כלל, יזכו להרבה שמחה ואושר וגידול ילדים בנחת ובשלום, אמן. הפלא ופלא. עוד רש, חלק ה', רעב. למרות שאדם עשוי לחיות ללא כל מאכל, אף יותר משבוע, כמו שלמדנו, מכל מקום אדם שאין לו מה לאכול, והוא משוכנע שגם לא יהיה לו מה לאכול, תוך שלושה ימים ימצא את מותו. כך מבואר בספר צמח השם לצבי, פרשת עקב. רעבה דרעבין, זמן מנחה של שבת וזמן מסוגל במיוחד. חכמים זכרונם לברכה מספרים, רבי שמעון בר יוחאי שאל את בנו, רבי אליעזר, אם מתי שעת הרצון הגדולה ביותר בשמיים? שאז נפתחים שערי תפילה. רבי אליעזר ענה לו, זמן זה הושעת מנחה של שבת, המכונה רעבה דרעבין, הרצון של הרצונות. כך מבואר בהדרזותה, פרשת האזינו רצג. רעידת אדמה, בזמן שמתרחשת רעידת אדמה בעולם, אם יאמרו, קדוש, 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 שלוש פעמים את כל הפסוק, ישקוט הרעש, וזה סוד גדול, כך כתב היעבץ במור וקציעה סימן רחז בשם ספר יחסין, בהוספות של רש"י. קיימת הבטחה שלעולם לא ייגרם נזק בירושלים כתוצאה מרעידת אדמה, כך כתב על חסד לאברהם, חוץ מהבאחרית שכתוב ש"היבקע הר הזית" וכו'. רעידת אדמה שפקדה את העיר צפת התרחשה משום שהיהודים שבאותו דור כיבדו את העיר צפת יותר ממה שכיבדו את עיר הקודש ירושלים, והקדוש ברוך הוא טבע את עלבונה של ירושלים. כך אמר החתם סופר פרשת אמור שהספיד את אנשי צפת שנהרגו ברעידת האדמה. בכל פעם שמתרחשת רעידת אדמה, תצפו לשינוי מהותי בשלטון. כך מבואר בספר מנהגי רבנו שלום מנוישטט, <coughs> בסימן תצא. מקובל שבכל זמן שיש רעידת אדמה, זוהי רגילות למלכות להשתנות. דבר זה נבדק פעם אחר פעם. מוסיף לספר. כי פעם אחת הייתה רעידת אדמה בעיר נוישטט, ושאל המהריל את ריבו, איזה שינוי במלכות יהיה הפעם, כעבור מספר ימים מת המושן. <coughs> לא כתוב בדיוק איפה תהיה, אבל לפי הסיפור האחרון, רעידת אדמה הייתה בעיר הזאת, אז זה קרה באותה עיר שמת המושן. <coughs> היו כמה רעידות עכשיו בזמן האחרון. נראה אם ישפיעו גם אצלנו. השמחה, הרפואה. השמחה משמשת כתרופה לכל המחלות. כך כתב הגאון בביאורו לספר משלי י"ח י"ד. כשאדם תמיד בשמחה, אפילו אם תבוא עליו מחלה, בשמחה יבטל אותה. חצות לילה, זמן מסוגל לרפואת חולים. כך כתב הפני יהושע ברכות ג' ב', בחצות הלילה ממש עת רצון היא, ואין רשות למחבלים לחבל, אותה עת מזומן לרפואת חולים. כדי לרפא חולה מחוליו, יש להעבירו מחדרו לחדר אחר, או לפחות לשכיבו במיטה אחרת, בדוק ומנוסה לרפואה, ולבטל מעליו גזר דין שיהפך לטובה. כך אמר רבי יהודה אסד, בעל שות יהודה יעלה. הובאו דבריו בספר אלף כתב, עוד תקסד. אדם שחלה במחלה כלשהי, אם יצליח להסיח את דעתו לחלוטין מן המחלה, תהיה לו רפואה. כך אמר חוכמת שלמה, יבמות סד ב. רבי משה סולובייצ'יק מציריך היה אומר לאנשים, שהתגלתה בגופה מחלה קשה, יקבלו על עצמם למשך שנה להקפיד הקפדה מלאה על תפילה בציבור מתחילת התפילה ועד סופה. כך מבואר בספר ואיש משה, חלק א' עמוד ריב. הרב יוסף שלום אליאשי מנוחתו עדן העיד בשם רבי מתס דוביד, קבלה בידינו כי אדם שחלה במחלה קשה ילמד בעיון סימן אחד מתוך הספר נודע ביהודה ושב ורפה לו. גדולי ישראל הורו לאנשים שרוצים לעשות חיזוק, לזכות יקיריהם שחלו במחלות קשות, להקפיד להתפלל תפילת ותיקין בנץ, והם הוסיפו שכשאין הציבור מסוגל לעמוד בזה, לפחות שיקדימו את זמן התפילה ברבע שעה, ובזמן הזה ילמדו לרפואתו השלמה. כך מהעץ הגאון רבי חיים קניאבסקי מנוחתו עדד. הובאו דבריו בדרך שיחה עמוד חלק ב' רמ"ה, ועוד מגדולי ישראל בעניין. בעת אזכרת השבחים של הקדוש ברוך הוא בברכת אתה גיבור, כשאומר סומך נופלים ברופא חולים, ניתן להשיג ישועה עוד יותר מעל ידי בקשות מפורשות. מפני שבאמירת השבח אין המלאכים מקטרגים. לכן, אם יצטרך להתפלל על רפואה, יכוון באמירת רופא חולים להמשיך רפואה ובורא עולם היודע תעלומות לב, יעשה בקשתנו. כך כתב על הבני יששכר תשרי ב' ד'. סומך נופלים בדיכאונות, בעניות, במחלות ובצרות, ורופא חולים, מבתי חולים ומרופאים רשעים. פעמים רבות גוזרים על האדם משמיים כל מיני מחלות. כדי למנוע את ביטולם, סוגרים את שערי רפואה בעד החולה. במקרים אלה, מה הפתרון? מבקש שתהיה לחולה פרנסה טובה. כאשר תתקבל התפילה על הפרנסה, כי שערי פרנסה לא נסגרו, אז יקצבו לו גם חיים לפי הפרנסה. איך הוא יבזבז את הפרנסה שנקצבה לו, אם הוא לא יחיה? אז אם שמעו לעניין פרנסה, עקפנו את הגזרה. כך כתב רבי פנחס מקוריץ בבארות המים. אדם שחלה במחלה כלשהי, אפילו מחלה קלה, אפילו כאב ראש, יהיה רגיל לומר בכל עת ובכל שעה, בכוונה, ראה עוני ועמלי, וסע לכל חטאותי. רפאנו אדוני ונרפא, הושענו ונבשע, כי תהילתנו עתה הכל. ככה יגיד, ישיר, יש ישמח. וזה תועלת גדולה לרפואה, כך מבואר בזר זהב בסוף סידור ישועות ישראל. בספרים הקדושים מובא כי אמירת הפסוק, ראה עונים ועמלי וסע לכל חטאותיי, מתוך מחשבה שאין שום דבר שהוא במקרה, אלא הכל בהשגחת השם יתברך, מסוגלת במיוחד למזור ורפואה. כך מבואר בספר תהילות חיים עמוד ק"י"א בשם גאוני עולם, ובספר אגרא דפירקא עוד קכ"ד. העיד רבי משה שטרנבוך, קבלה בידינו, הזקוק לישועה, ילך ארבעים יום רצופים לבית הכנסת, אך ורק למטרה זו, וייתן משהו לצדקה, ויאמר בכל פעם, שכשיעזור לו השם יתברך, הוא יאמר נשמת כל חי. וחזיתי רבים נושעו על ידי זה, כך מבואר בספר תשובות והנהגות. חלק ה' אורח חיים סימן כסד אדם שחלה במחלה קשה, ילמד באופן קבוע את ספרו של אחד הפוסקים, וינשא לתרץ הקושיות שיקשו עליו. אם תעשה כך, הוא ישמש לך מליץ יושר בשמיים, כך הורה בעל קהילות יעקב הסטייפלר הקדוש. גדולי ישראל היו נותנים לשתות מעט מכוסו של אליהו, היא הכוס החמישית בליל הסדר, לחולים במחלות קשות. בספר זכור לאברהם מסופר על אחד הגדולים, ישקע חולה במחלה ידועה מכוס אליהו. תוך פרק זמן קצר המחלה נעלמה. כך מובא בהגדה של פסח נחלת אריה, עמוד שלח. לימוד מתוך ספר מנורת המאור מסוגל לרפות כל מחלה שבעולם, ובפרט אם הלימוד נעשה במניין הנשים, באופן מסירת שיעור מתוך הספר, כאשר בתחילת השיעור מודיעים לציבור כי שיעור זה מתקיים לרפואתו של פלוני, כך כתב בעל מסורת הש"ס בהסכמתו לנפש יהודה. וזה אחד המפרשים על מנורת המאור. דרכו של עולם כאשר כואב, נוגעים במקום הכאב. טעות! טעות זו מעכבת ריפוי המחלה. הרוצה להתרפות, לא ייגע כלל במקום הכאב. כך מובא בשיא הזקנים חלק ב' עמוד קץ. מסופר על הרב מצ'יבין, שהוא סבל מכאבים בכבד. במעריד מבלז, אמר לו את העצה הנ"ל, ונהג כן, ונתרפא. מופיע בישר התורה, עמוד 669. אדם הנותן מזונות לפני עופות השמיים, הם מתפללים ומבקשים עליו רחמים. סיבה זו כתב רבי חיים פלאג'י ברפואה וחיים, פרק י"ב, אות ע"ד. דבר בדוק ומנוסה הוא, כשיש לאדם חולה בתוך ביתו, יעשה מעשה ותרנות עם עופות השמיים, והם יבקשו רחמים על החולה בתוך ביתו. עצה נפלאה, כשאדם זקוק לישועה כלשהי, כגון החולה הזקוק לרפואה, ילמד בעניין רפואה בגמרא. בכל סיפורי מעשיו יספר מניסי השם שמתברך בענייני רפואה, ועל ידי כן מעורר רחמים לרפואה. כך לשאר דברים. להכניע את האויבים, או להנצל, או לכל ישועה, יעשה כן. כך כתב בעל דרכי צדק השנה, סימן א' עוד כ'. כיוצא בזה, מובא באגרדך בעקב על הפסוק כי תאמר בלבביך. כתבו ריבותינו הקדושים, צדיקי דורותינו, הקבלה מבעלי רוח הקודש, כאשר יצטרך אדם לאיזו ישועה, כגון לרפואה ולהצלחה, או לעבור במצולות ים, מבלי מכשול, יזכור במו פים מעין אותם הניסים. וכיוצא בזה שנעשו לצדיקי הדורות, לרבים או ליחיד. יש מגדולי ישראל, כאשר מכבדים אותם לכתוב עוד בספר תורה, הם כותבים לא את האות שבה מתחיל שמם, אלא האות הראשונה של העבר שאינם חשים בו טוב. וזו סגולה גדולה לרפואה. כואב לך כבד? תכתוב את האות כף. אוהב לך לב, תכתוב תאות למ׳, וכן הלאה. כך מבואר בספר ארץ יהודה עמוד ת׳ח, וכך נהג הגאון רבי אהרון שטיינמן מנוחתו עדן. אז בשעה שיש כתיבת ספר תורה, ראוי לקנות את האפשרות, ואם חולה במשהו, את האות הראשונה של החולי, השם יעזור. אדם שעובד את השם באמת, מאכלו, ומשקהו מבורכים. וכל מי שיאכל ויטעום אצלו כלום, ישלח לו השם יתברך ובוקשו הצריך לו. אם צריך רפואה, רפואה. וכן שאר המבוקשים בגשמיות ורוחניות. כך כתב בעל אוהב ישראל, פרשת משפטים. רמז לדבר, ועבדתם את אדוני אלוהיכם, וברך את לחמך ואת מימיך, והסירות היא מחלה מקרבך. השם יתברך, היא ברכת לחמו ומימיו של הצדיק העובד את השם. סיפרתי לכם, אני אמא שלי, מנוחת העדן, שאמרתי לה שתברך, והיא נתרפאה משעול יבש במשך חודשים, ובשביל שהתברך, נתתי לה כוס קולה, היא אמרה שהיא לא שותה תוסס ומתוק. אמרתי לה, לא אשובה, עיקר הברכה. מאותו רגע זה נהיה לה רפואה, והתחילה לשמור קולה בצד. אדם שנזקק לישועה ממרומים שלא כדרך הטבע, יעשה אף הוא מצווה גדולה למעלה מדרך הטבע. כך כתב אגרדה קל דפירקה בסמך ד' סימן ד' שיצטרך אדם לפעול עניין שלא כטבע, דהיינו אם הוא בטבע אינו מוליד, יעשה מצווה גדולה שלא כטבע, ואז הוא יפעול למעלה, למעלה מן הטבע. האוכל בצלים בסעודת שבת קודש, לכבוד שבת קודש, לא למילוי הקרס, יש בכוחה לרפות בעיות רפואיות בלב. כך מובא בספר חמדת יצחק, פרק כ"א, ספר זיכרון טוב, ענייני מאכל, בשם הקרלינר, בלב האדם יכול לטוות מחוש, צמיחת עצם, ומתרפא על ידי מאכל בצלים. בסעודת שבת קודש. זה קצת מסובך, לאכול בלי כוונה כלשהי, לא למלא את הכרס, ושזה יועין בשביל הרפואה. שאלה אם הוא מכוון בזה גם של הרפואה, אמנם זה לא מילוי הכרס, האם זה מועין? בכל אופן, אפשר לאכול בצלים ולא להתכוון לשום דבר, העיקר לענק את השבת, ואפשר שהלב יתוקן. חבר נאמן יכול לחולל ישועה לחברו כמו צדיק. מבואר בספר אבן טובה, עמוד רכה. קבלה בידינו, ידיד אחד לחברו יכול לפעול כמו צדיק. וכך אמר הרב הקדוש מלובלין, זכותו תגן עלינו, אמן, שאצל אוהב נאמן יכול לבשע כמו אצל ריבו. אם יש אהבת חברים אמיתית, אז הברכה והתפילה של החבר, הידיד הנאמן, יכולה לפעול כמו צדיק. כל סוגי הרפואות הקיימות בעולם, לכל סוגי המחלות הקיימות בעולם, כולם רמוזים בפסוק במדבר כ"ו מ"ו בשם בת אשר סרח. כך מבואר בספר מלבוש לשבת ביום תו פרשת פנחס בשם החסיד רבי קפיל, בשם רבנו רבי הרשלה. רפואת הכתפיים, הקפדה על סמיכות נטילת מים אחרונים לברכת המזון, בלי הפסק ביניהם. וכוחה לרפות אדם ממכאובה וממחלות כתפיים. כך אמר רבנו חיים ויטל בשם ריבו הארי הקדוש. רפואת הנפש, הזקוק לרפואת הנפש, יקפיד ללמוד כל יום מתוך ספר תנא דבי אליהו, ויש הסוברים שהעצה הזו מועילה, רק אם לומדים ברבים. כך הורה רבי עקיבא יוסף שלזינגר בתוספת, תוספות, בן יחיאל. רבי דוד משלמה מללוב היה מורה לאנשים, שאחד מבני ביתם חלה במחלה נפשית, להקפיד לנקות את כורי העכביש מכל חדרי הבית, לפי שהם מביאים דינים קשים ומרא שחורה. כך מבואר בסידור תפילה לדוד, ללוב עניינים ונהגים שונים, אות או י"ב. בבן איש חי בשנה שנייה על פרשת לך לך, הוא גם מביא להקפיד בערב שבת לנקות כורי עכביש מהבית. והוא אומר שיש אומרים שזה יהיה לפני חצות. הרבה קטרוגים, הרבה בעיות מתוך הדברים האלה. גולה גדולה לרפואת הנפש, לעצבות ולדיכאון, לאכול דבר חם במוצאי שבת. ולומר בשעת האכילה, חמין במוצאי שבת מלוגמה. מלוגמה זה רפואה. כך מבואר בספר אור השבת בשם הצדיקים. תראו כמה, כמה סגולות, כמה ישועות, כמה נפלאות יש בתורה, כמה חכמים נותנים חצות. בלי כל הקשקושים של כל משרד הבריאות עם הנחשים. לא יאומן כי סופה. בעל כן.

בהכל ישבחוך, בהכל, והכל, והכל יאמרו, בהכל יודוך, בהכל ישבחוך, בהכל, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם, והכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. אלה רצים ואלה רצים, אנחנו רוצים למצוות והם רצים לבחור בעגל. רבי חנניה יאמר